שלום וברוך הבא לאתר footballshare.co.il. בהדגמה הבאה אני אראה לכם כיצד בעצם להזמין חולצה של יוסי בניון מליברפול מכל עמוד שאליו תגיעו באתר קיטבג. תוכלו לראות שבכל עמוד יש את התפריט מצד שמאל, ובפינה השמאלית שלו מצוין פוטבול. נקיש עליו. במסך הבא שיפתח בעצם נוכל לבחור מאזורים שונים של קבוצות כדורגל. במקרה שלנו נבחר בפריימר ליג ונמצא את ליברפול. אחר שבחרנו את ליברפול ייפתח מסך עם הרבה מאוד מוצרים של הקבוצה. נבחר בליברפול הום קיט 2008-2010. בעמוד הבא נראה המון פריטים שקשורים לתחום שבחרנו, מחולצות נשים, ילדים. אנחנו נלך לחולצות גברים, ובמסך הבא שיפתח בעצם הדבר הראשון שנתבקש לבחור זה את המידה. במקרה שלנו נבחר לארג'. לאחר מכן נוכל לציין אם אנחנו רוצים לשים שם על החולצה. במקרה שלנו נציין yes, ומיד ייפתח לנו האופציה לבחור איזה שם להוסיף על החולצה, או מתוך רשימה קיימת, או שפשוט נוסיף באופן ידני את השם בניון, את הספרה 15. בשלב הזה חשוב מאוד לעשות calculate, חשב, כדי לעדכן את מחיר החולצה להדפסה שביקשנו. ניתן לראות את המחיר הבסיסי, את המחיר הנוסף בעקבות ההדפסה ואת הסך הכל, ונלחץ למסך הבא. במסך הזה נוכל לבדוק את פרטי ההזמנה שלנו וללכת על הכפתור הירוק ל-Checkout. במסך הזה מהצד השמאלי נצטרך להקליד את הפרטים שלנו. חשוב להקליד את הפרטים הנכונים והמדויקים, כי זה גם הכתובת והשם אליו יגיע המשלוח. נקליד את השם, שם משפחה, רחוב, עיר. בקאנטרי וסטייט נדרש להקליד ישראל, את המיקוד, ובעצם להשלים את כל הפרטים בצורה אינטואיטיבית על מנת שתוכלו לסיים את ההזמנה. לאחר שתסיימו את המסך הזה, המסך הבא בעצם יהיה מסך פרטי האשראי. מקלידים את פרטי כרטיס האשראי שאותו אתם רוצים לחייב. ניתן גם לבקש שתישלח חשבונית יחד עם המוצר. וזהו, בעצם מאותו רגע שעשיתם סאבמיט על טופס ההזמנה, המוצר בדרך אליכם תוך מספר ימים מגיע באמצעות הדואר עד הבית, ושתהיה לכם קנייה מהנה. בהצלחה.